פרשת משפטים עוסקת בדינים של גר, יתום, עבד, מה שנקרא החוליות החלשות שבחברה. והתורה מזהירה את עם ישראל כמה פעמים, גם עליהם, גם על גר, איך עושים איתם משפט, איך לא מנצלים אותם, איך לא עושקים אותם. וצריך לדעת שהדבר הזה הוא חידוש עצום. הרי רק הרגע יצאו בני ישראל מבית עבדים, שאנחנו פשוט לא יכולים לתאר את הגודל התועבה של בית עבדים. בית עבדים, עבדים זה הדבר הכי מושפל בעולם שהיה בימיהם. אנחנו זוכרים את הגזרות של פרעה ממש כמה חודשים קודם לכן. הם היו עוד בבית עבדים במצרים. זה שהם יצאו מבית עבדים, זה לא מה שהעולם יצא מבית עבדים. מצרים המשיכה להיות בית עבדים, ורומא המשיכה להיות בית עבדים. המספר של העבדים ברומא היה מוגזם. ועבד ברומא? מה החיים שלו יושבים? כלום. הם היו מתייחסים אליהם בצורה הכי אכזרית. כולנו מכירים את הסיפור של העבדים הרומאים שהיו נזרקים לאצטדיון כדי לשעשע את הצופים. לראות אותם נטרפים, לראות אותם טובעים, לשרפים, נחנקים. לצערנו, הסיפור הזה לא סיפור סיפור היסטורי של לפני 3,000-2,000 שנה. הוא סיפור שמלווה את האנושות עד לפני פחות מ-200 שנה, כן? עוד כשהעמים האירופאים כבשו את אפריקה, הם הוציאו משם מיליוני עבדים, הסיעו אותם באוניות, חציה מתו בדרך, החצי שהגיע בקושי, מכרו אותם בעירום, אנסו אותם, פצעו אותם, ניצלו אותם, פגעו בהם, שיעבדו אותם. כל העולם היה כזה. והיום העולם מתפכח, אומר, מה? עבדים? זה תועבה. בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב עולם. תראה איך התורה מלמד אותנו להתייחס לעבדים, באיזה אנושיות. שאם אדם נתן אגרוף לעבד שלו והפיל לו שן, הוא שוחרר, לא תסגיר עבד אל אדוניו. 6 שנים יעבוד ובשביל תצא לחופשי חינם. איזה ציוויים יש בתורה להיזהר, כי יש צלם אלוקים באדם. כמה שנים העולם ידע את זה. לא רק באפריקה, באמריקה, ברוסיה, באירופה. לא ידעו מה זה בני אדם. לא ידעו מה זה חשיבות של בן אדם. ברוך השם, לקח לעולם כמה אלפי שנים והוא למד. כמה אנחנו צריכים לומר תודה לקדוש ברוך הוא. שהקדמנו את העולם בתחום הזה ביותר מ-3,000 שנה. כן, 3,000 שנה הקדמנו את העולם, כמה סבל מנענו, כמה צער מנענו, כמה כאב מנענו, רק במצווה אחת. תחשבו על שאר המצוות סביב הפרשה. לא תתה משפט גר יתום, לא תתה דין אלמנה, ודר לא תהיה דר בריבו. כמה יזהר משוחד, כמה יזהר בטובות הנאה, כמה הלכות חשובות יש בפרשה הזאת, שכשקוראים אותה ומשווים אותה למה שהיה אז ולמה שקורה היום, רואים את האור של התורה זורח מסוף עולם ועד סופו. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.